גלוון לא ממש מאופס בתחילת המשחק. מהלך שני של פדרו גלוון, פעם שנייה שהכדור הזה לא יוצא לו כמו שהוא רגיל. כן, אבל אצל פדרו גלוון יכול להיות שניים, שלושה מהלכים לא מאופסים, ופתאום הוא משחרר לך פצצה משום מקום לשער. היכולות שלו ידועות מאוד. התנועה שלו עכשיו הייתה נכונה, יכל לבעוט גם לשער באופציה הזאת, אבל הוא חיפש להכניס כדור חזרה לאגייב. 9 נקודות, זה המרחק בין בני יהודה לבני לוט. במאבק הזה על המקום הראשון, זה לא נראה כמו כל כך מאבק כבר. לא חושב שהמאבק הוא בעצם בין בני לוד וכפר סבא לבני יהודה, אלא יותר בין בני לוד לכפר סבא עצמה, על המקום השני. בדיוק. כן, בשביל לעלות בצורה נוחה אל ליגת העל בעונה הבאה, לשם מכוונות גם בני לוד וגם הפועל כפר סבא. בני יהודה כמעט השלימה את המשימה הזו, למרות שמחכה לנו עוד סיבוב אחד בפלייאוף העליון. עדיין הכל יכול לקרות, אבל השליטה של בני יהודה, והיא מתמשכת לשחק את הכדורגל שלה הרגיל, שבדרך כלל אנחנו רגילים לראות שמהרגע שהם כובשים שער, פתאום הקבוצה הזאת מתחילה לעוף על המגרש, אז אני חושב שהעלייה הזאת מהמקום הראשון היא כבר כמעט בטוחה. למרות שרק 9 נקודות, זה פער של 3 משחקים, זה הכל. זה נכון, אבל קשה לי מאוד לראות את בני יהודה קורסת עד כדי כך. או, ניסיון מעניין, אגייב כל כך מוכשר, בלדות לא קרא את המהלך הזה, ואגייב מהפט כדור. מה תעשה נצרת עילית? תנסה לבנות ככה בשקט את ההתקפה הזו, מספר 4 מאחור זהו אלירן חודדה. שים לב כמה חילופי מקומות יש בחלק הקדמי של בני יהודה. עכשיו אגייב בכלל משחק באגף ימין, צרויה באגף שמאל, גיל יצחק חזר לעמדת השפיץ. אבל שני הכנפיים כל הזמן מחליפים מקומות ביניהם, זה מבלבל את הגנת נצרת עילית. כל פעם מקבלים שחקן אחר מול הפנים. מי שצריך להיות דומיננטי היום מאוד זה הקישור האחורי דווקא. תצטרך להיות הצטרפות כל פעם של שחקן אחר, פעם של אסי בלדות ופעם של בורלה מהקו השני, כי נצרת עילית מתגוננת. היא משחקת טקטי, היא סוגרת את בני יהודה בקו של 4 שחקנים ועוד 4 שחקנים במרכז השדה, ותנסה למנוע ממנה כל אפשרות להגיע דרך המרכז. משחקת מאוד מאורגן, נצרת עילית, אתה רואה אותה גבוהה, מקשה על בני יהודה, לא נותנת לה כאן לשלוט. היא עשתה את זה במשחק שאני שידרתי אותם נגד קריית גת, והם ניצחו את קריית גת, היא עשתה אותו דבר, והתקפות המתפרצות בעצם חיסלו את קריית גת. אז היה צמד של בריק, אם אני לא טועה. צמד מדהים, שני שערים מדהימים שלא ממחר. אבל היום בינתיים אין לה את בריק. עוד בדיוטי פרי? בלדות. הרים את הראש. שחרר יפה מאוד את הכדור הזה לעומק, אין שם נבדל, אלי, חולי בוט השאר, כדור גבוה, ניסיון טוב של בני יהודה, שעושים את הכדורגל פשוט ומנצלים את האגפים, זה רץ. זה לא רק הניסיון, זה גם המהלך היפה הזה, אנחנו פה רואים כבר את הכדור שמגיע מבלדות, אבל בלדות נתן כדור על כמעט 40 מטר מדויק לרגל של רלי, נכנס לתוך הרחבה ושחרר בעיטה לא כל כך טובה. 3 שערים יש שעונה לעוז רלי. אנחנו לא יכולים לשכוח גם את החיסרון של צעירי, שמאוד מאוד חשוב למערך של בני יהודה, אבל יוסי אבוקסיס עושה נכון, הוא שומר אותו לפלייאוף, בגלל שהוא היה עם קרע בשריר, אין טעם לסכן אותו כרגע. הוא צריך אותו למאניטיים. בסט. צעת עילית עוד רוצה להגיע למפגש ראשון מול דל הענות בירידה המצוינת של הגייב לעשות הגנה. זה מה שאתה מצפה משחקן. שידע לעשות את העבודה בשני צידי המגרש. יש לו מחויבות. נשאר מצוינת שם של יהודה ז'אנו, המגן השמאלי של נצרת עילית. נצר לשושלת ז'אנו. בסית. מסתובב, בנוי חזק מאוד, איברהים בסית. דרי. יכול לבעוט אל הרחוק, בסית! נכנס שם ואין שריקה, וזה בידיים של הנוגבה. שמע, תיאור מצוין במהלך הזה, בין דרי לבסית, והנוגבה נפגע, גם בסית חטף שם חבטה בראש, מצב מסוכן. זה מצב מסוכן ופגיעה בלתי נמנעת, כמו שאומרים. אף אחד משני השחקנים פה לא אשם, הם שניהם עלו בו זמנית לכדור הגובה, נסת כדור טובה מאוד לבסית. שים לב, הכדור נכנס בינו לבין השוער, שניהם יצאו בזמן והיו באוויר, זה התנגשות בלתי נמנעת. טוב, יש על טכניקה במסירה הזו של יניב דרי. הטאץ'. אתה רואה את הכדור מסתובב יפה. אני מזכיר את הטאץ' של מיטרוביץ'. כדורים שהוא מכניס פנימה לשחקני מכבי תל אביב.
על הספסל של הפועל נצרת עילית מלבד המאמן אופל טרקר, כמובן יניב בריג עם שוער משנה סגי מלול, נירן רוטשטיין, אפיק כהן, אוהד רבינוביץ', הייתם חלבי, גם הוא מגיע ממכבי תל אביב, ממכבי חיפה, וויליאם הזר. קפלן נמצא על קר הדשא, עדכן אותנו ככה מזג אוויר ועניינים. חם, ונמשיך לעניינים האחרים. בבני יהודה דיברנו בתחילת המשחק על בעיית המגנים, גם יוסי אבוקסיס מרגיש שמשהו לא לגמרי זורם ממשחק האגפים של בני יהודה בכל הנוגע לפחות למגנים, להצטרפות שלהם ולשיתוף שלהם במשחק, מבקש גם מהם להיות יותר פעילים וגם מהשחקנים האחרים לשתף אותם יותר. מנגד אופר טלקר מאוד מרוצה ממה שהוא רואה מהשחקנים שלו, דווקא מההגנה, מרוצה מהעמידה שלהם בהגנה, התקפות המעבר שלהם, מבחינה טקטית הוא מאוד מרוצה ממה שהוא רואה בעשר דקות הראשונות. תודה רבה, ניר. אני מניח שקפלן דיבר על המגינים, הוא לא התכוון למגיני העצם של שחקנים, שחקנים על המגרש, כי יש פה שחקנים ממושמעים, לא כמו בנבחרת ישראל. זה נכון, אבל הוא צודק, כי גם במשחק הקודם נגד הרצליה הייתה לבני יהודה בעיה שלא היה למשחק אגפים בכלל, המגינים עלו אולי כל אחד מהם התקפה, התקפה וחצי לאורך כל המשחק, ואתה לא יכול במיוחד נגד קבוצות שמשחקות הגנתי לא לנצל את משחקי האגפים שלך. הוא חייב תמיכה יותר גדולה של שני המגינים, זה נכון. לא בו זמנית כמובן. גלוון ניסה לעשות סיבוב אחד מהיר, זה לא ממש צלח. טל בובלי להם לצידו של אביב חדד, והנה הכדור הזה שהולך פנימה לגלוון. 18 כיבושים יש העונה לפדרו גלוון. הזוז עם הנגיחה הזו, לא, זה הרע לי כמובן. לא, חזר מהפציעה, זה היה כאילו שחררו אותו מילואה של תותח. החזיקו אותו כמו כלב שמחזיקים אותו לפני תקיפה, איך ששחררו אותו. אוהדי וולש כאן הורידו כמה ליטר בירה לפני, ועכשיו הם קצת נחים, יצאו מכאן לעוד כמה ליטרים, הם עורכים את ההכנות לקראת מחר. ומחר יהיה שמח על הרכבת לחיפה. יהיה שמח מאוד, אני מקווה מאוד שיהיה שמח גם על הרכבת חזרה לחיפה. הלוואי. אבל לא לוולשים. האמת זאת שבת, אז איך הם נוסעים? יש להם כנראה הסעות לסמי עופר מחר. יכול להיות. רכבת ישראל לא נעה בשבת. ווילש לא מכירים את העניין הזה. שלא יעמדו בתחנה ברכבת ויחכו. לא, אני מניח שהם הגיעו מסודרים בדילים מוגדרים מראש. מוגדרים היטב. אבל שמעת כמה אמון הם נותנים בגארט בייל? לדעתם, איך הם אמרו, גארט בייל is on fire. is on fire. אני מאוד מקווה שהוא... לא על פי היכולת, אלא על פי החום של אוהדי ריאל מדריד, שלא ממש מרוצים ממנו בתקופה האחרונה. אבל בואו נראה את ההתקפה הזו של בני יהודה. רלי פעם אחת, נותן את זה טוב. ההזדמנות של גלוון, מכניס פנימה. זה יכול להיות הראשון, שריקה להכשלה. אין, וגם ניסיון אבקה אין לנו במהלך הזה. התקפה טובה של בני יהודה. פדרו גלוון מצרף מאחור. שוב, יכול לנסות לחפש אולי ביתה, אבל דווקא מכניס כדור לצעירי בפנים, בין שלושה שחקנים קשה מאוד להשתחרר. נצרת עילית מצופפת את מרכז ההגנה שלה, וחייב פדרו גלוון להתחיל לבעוט מרחוק כדי להוציא אותה אליו קדימה ולרווח לשחקנים האחרים שמגיעים. הענוג בה. זה לא מספיק טוב, יש שם את סרדל. בולה, אפילו טוב את הלחץ. לא עושה את הלחץ גבוה מאוד. שושן, שוערה של מכבי חיפה, גדל במחלקת הנוער. קבל פה הזדמנות טובה ועובר יחסית, למרות שהקבוצה בתחתית יחסית עונה טובה מבחינתו. זו עונה של השתפשפות, היא מאוד חשובה לשוער צעיר. בקבוצה שנמצאת בכזה מקום נמוך, המקום ה-14, תמיד יכולת גם לסגור עונה עם מצב או כמות שערי חובה הרבה יותר גדולה. מצבה של נצרת עילית בסך הכל יחסית סביר. יחסית סביר, בדיוק. ועכשיו היא יכולה לשפר, כמעט, הענוג פה לוקח את זה, זה עדיין לא נגמר, הזדמנות גדולה של דרי, ויש ענפה דגל של הקבל לקרן. מזמן. מצב מסוכן, הענוג בה בפעם השנייה. עושה כאן את הדבר הנכון. לא רק מצב מצוין, הצלה ענקית של דלה נוגבה. נסת כדור טובה מאוד, מהאגף, מזה היה שהגיע לכדור. היה קשה מאוד לראות, אבל נוגבה משתתח נכון ובזמן, פותח את הגוף, שים לב במצב האחורי. הוא פשוט זורק את הגוף למטה ונותן לבית החזה להדוף את הכדור ולא את הידיים. ומונע שער בטוח לנצרת עילית. נצרת עילית עם כדור הקרן הזה. עוד כדור מסוכן!
והכדור הזה לא יוצא לקרן, זה היה מה? זה צריכה להיות קרן? מה אתה אומר? בוא נראה את הלוח הזה. שמע, זה נראה לי כמו קרן, צריך לראות שוב מי נוגח בכדור הזה. לא. לא? כן, נגיחת הכדור של... הם התלוננו על דחיפה. ראובן גל מתלונן על הדחיפה. לא, הייתה שם. לפחות עזר לו להגיע לכדור. אז זה הרוויח, למה להתלונן? למה להתלונן על כל דבר, תגיד לי? לא ברור. הרצחת וגם ירשת, גם הוא עזר לך להגיע לכדור. סים אל תוך הדקה 15 כאן בבלומפילד 0-0. בין בני יהודה להפועל נצרת עילית. ברקמן. נותן הביתה לרון שושן, הרבה ביטחון של רון שושן במשחק. עשית עולה מעל בורלה. רלי. החוץ שסרדה ליקח. עושים שם את בסית. תרבות טובה של בורלה, ושוב בורלה. רלי. חדד. מרים את הראש, מימין יש לו את עזוז. בלגות אומר לו שלי, שלי. הקפטן מעדיף את המסירה הזו בחזרה שם שקצת מלחיצה את טל בובליל והאנוג בה גם הוא נלחץ. מה שעושה נצרת עילית עושה נכון, ותשמע את אוהדי בני יהודה. היא עושה נכון כי יש לחץ נכון מאוד שגם של יניב דרי וגם של מלכה על הקשרים של בני יהודה, והיא לא נותנת לבני יהודה לצאת כל כך בנוח. הנה שים לב שוב שוב זה עובד. טלקר הגיע מוכן למשחק הזה, וגם הקבוצה שלו, מלכה, והאנוג בה לוקח את זה. הגיע לחלוטין מוכן, יוצא נכון, תוקף נכון את שחקני בני יהודה, לא מפחד. שים לב כמה גבוה נצרת עילית לוחצת את בני יהודה. ושוב עם עוד כדור. עבודה מצוינת של מלכה, יש עליו עבירה, זה יהיה כדור חופשי. אני יכול לסמן נכון לעכשיו את דלה האנוג בה כשחקן הבולט במגרש. והפתעה נעימה, נצרת עילית. ולא בפעם הראשונה דלה אנוג בה, השחקן הבולט במגרש העונה. והפתעה נעימה, כן, היא הפתעה נעימה. היא שיחקה באותה שיטה ובאותה צורה גם נגד קריית גת, והפתיעה את קריית גת בחוץ. תעלומה נצרת עילית, שהיא מצליחה להגיע למשחקים כאלה ביכולת כזאת, ולא תמיד היא מצליחה לנצח. חמישה הפסדים שלה בסיבוב שני, לעומת שבעה בסיבוב הראשון. זה אולי מציב אותה נכון עכשיו מעל הקו האדום, וזה מראה שבקבוצה הזו יש פוטנציאל. ואנחנו רואים את זה בכל מהלך במשחק הזה. דרי עם ההגבה! האנוג בה כותף בקלות, הוא כבר מוציא את ההתקפה המתפרצת עם הגאייב שרץ בה רחוק, גילי יצחק בא אליו. אחת הנגיעות הבודדות של גילי יצחק שמוסר את זה לפורלה. מימין גלוון מחכה למסירה. צוריה בתוך הרחבה, גלוון יודע את העבודה, מנסה להגביה, זאת יהיה קרן לבני יהודה, שרוצה לעלות כאן ליתרון מול הלחץ שמפעילה נצרת עילית. אסי בלדות. יוסי בלדות, יוסי בלדות, יוסי אבוקסיס לא מרוצה ממה שהוא רואה עד עכשיו מהקבוצה שלו, ובא בטענות לדעתי בעיקר על הנעת הכדור הקלוקלת של בני יהודה. כי בני יהודה לא מצליחה לצאת ממשחק הלחץ של נצרת עילית, חייבת להיות... הנה בלדות שמקביע, מסובב את הכדור הזה, צרויה עולה גבוה, גלוון. יש לו זמן לחשוב מה עושים במהלך הבא. יש לו גם את אוזרלי. כדור לצרויה. גל צוריה מוצא את גלוון טוב מאוד. הנה גלוון, עוד קרן. סוגר יפה מאוד את המהלך הזה ראובן גל, שגם חוטף את הכדור לדעתי באזור האף, וזה לא סימפטי. לא נעים. גל צוריה שוב בעמדה השמאלית, באגף שמאל. גם פדרו גלוון עלה שם. אבל אין מי שיהיה במרכז הרחבה של בני יהודה כרגע. קרן נוספת של בני יהודה. גייב בא לקבל קרן קצרה. בא לקבל, מבקש לקבל. אין טעם. יש שם דחיפות אבל לפי בטח. זה סדר, השופט גם ליבה. בורלה מנסה לתפוס עמדה. לקפוץ מותר לו. יא תבוא הקרן, גל צרויה בתוך הרחבה, גם אביב חדד. הנה ההזדמנות, יציאת טובה של שושן והבעיטה של בלדות לידיים שלו. הגבהה טובה של פדרו גלוון ויציאה טובה של שושן. הוא הודף את הכדור אמנם לא טוב,
אבל מספיק רחוק לבלדות שלא מספיק לייצר מנוף מספיק כדי לשחרר בעיטה חזקה לכיוון השער, והכדור מגיע לשושן ליד. כנראה שושן, היציאה הייתה טובה, עדיפה, הכיוון שלה היה צריך להיות יותר הצידה. עוד מעט נסכם 20 דקות לירן, אחלה משחק בינתיים. בינתיים משחק בקצב טוב, נצרת אלית אומנם בוא נגיד 5 דקות הראשונות עוד התגוננה יותר ומתחילה ללחוץ את בני יהודה בחלק המגרש שלה. כרגע נצרת אלית נראית הרבה יותר מוכנה למשחק והרבה יותר רוצה את הנקודות היום במשחק. בסיט מוריד חזק מעל השער של הנוגבה, ושוב הנוגבה שואל למה לא סוגרים, ושואל בצדק. לא יכול להיות שאיברהים בסיט יעמוד 25 מטרים מהשער ושחקני בני יהודה יעמדו ויסתכלו עליו איך הוא בועט לשער. חייב שחקן לצאת אליו מיד. קצת אלית טובה יותר מבני יהודה, אבל אתה רואה בהובלת הכדור שבני יהודה נצאת נכון להתקפות המתפרצות, כמו שהיא יודעת לנצל את שחקני הכנף שלה ואת פדרו גלוון ואת אסי בלדות, זה מרחק קצר מאוד לגול. וזה היתרון של בני יהודה, היכולת שלה והכישרון שלה בחלק הקדמי לסיים משחקים, גם במשחקים לא טובים שלה. זה יתרון שאין לאף קבוצה אולי בליגה, ובגלל זה בני יהודה במקום ראשון, גם אחרי תקופות ומשחקים לא טובים שלה. סוריה נצל שם את ההחלקה הזו, כדור טוב שלו לגיל יצחק, ושושן מכיר אותו מצוין וסוגר. זה הרע לי. גיל יצחק בעת, לא רע לי. סליחה, נכון. בלדות? התספורת של שניהם מבלבלת אותי מהרחוק. לא, אחד עם הספרה 10, בחור חסון יותר, רע לי, אתה יודע, אותה... אותה פריזורה משהו, כן. אבל הוא הרבה יותר צנור. וזה המקום שגיל יצחק צריך להיות בו. זה נכון. כמו המקום שצריך להיות בו עזוז, אבל המסירה לא טובה. הכדור של צוריה היה מצוין. עין עקומה לתוך הרחבה. צריך למשתלט על הכדור, למרות שהוא מחליק. כן. מצליח להתייצב על הרגליים. ובעין עקומה עם הפעל שמכניס כדור טוב מאוד גיל יצחק, שעושה תנועה טובה. ותודה ליהודה ז'אנו על ההחלקה שם. זה נכון. זה, הם צריכים להודות, לא אנחנו. מה שנקרא בשמי ובשם ההנהלה. רון שושן סגר את הפינה הקרובה, אולי גיל יצחק היה צריך לחפש את הפינה הרחוקה או כדור רוחב. חבד נכנס שם לדין ודברים עם מוטי מלכה. ולייבה הולך על כרטיס צהוב למוטי מלכה ולאביב חדד ובצד. מיותר כל המשחקי הידיים האלה. הייתה כניסה לא יותר מדי. אביב חדד לא צריך לאיים, הוא שחקן מספיק חסון, לא היה צריך ליפול גם בצורה כזו. זה קורה, הוא גם בתור בלם דוחף. זה כדורגל. זה כדורגל. חבל. צהוב מיותר, אתה מבין? זה מסוג הצהובים שהם פשוט מיותרים. מה אתה קם? ומה תגיד לו? תיזהר, אתה עושה את זה עוד פעם? נו, באמת. 22 דקות בבלומפילד. גלוון, עם הפנים לשער, ועם הכדור שהוא מניח אצל גל צויה, ששוב מתחיל את התנועה שלו. כדור מצוין של בלדות עכשיו. הנה הגבר של הזוז, לא הייתה נגיעת יד, ואין שריקה לנגיעת יד. ובני יהודה קצת איבדה קצב בהתקפה הזו. אבל הנה ברעלי, למעלה את הכדור הזה, ישר לידיים של רון שושן, ואין שם אף אחד מהכתומים בסביבת השער. כן, כי הכדור נכנס עמוק מדי, רעלי מכניס את הכדור עמוק מדי, בני יהודה איבדה את המומנטום שלה באמת בהגבהה של הזוז מקודם. והתחילה יפה את ההתקפה הזו. שאני לא בטוח שלא הייתה נגיעת יד, דרך אגב. כן, שריקה לא הייתה. שריקה לא הייתה. כדור שינה כיוון. כן. איציק הזוז, יאללה איציק, קוראים כאן מהיציע, אבל בינתיים זה יותר יאללה נצרת, שמשחקת עם נצרת עילית, שמשחקת עם הרבה מאוד התלהבות. מלכה עשה את מסירת העומק לאבודי. נצרת עילית ממשיכה בלחץ, שני החלוצים שלה גבוה, עבירה על בורלה, קשרים, ההגנה עומדת גבוה מאוד, זה מה שבעצם מאפשר לנצרת עילית ללחוץ את בני יהודה בחלק המגרש שלה. בלדות עוד לאחור, לעזור בהנעת הכדור לגלוון.
הלחץ הזה שמפעילים על בני יהודה זה הדבר אולי המשמעותי ביותר במשחק הזה מבחינתה של נצרת עילית. כן, ונצרת עילית גם כאילו לא מתייחסת למזג האוויר, היא ממשיכה ללחוץ, ממשיכה לרוץ, כאילו לא מפריע על שום דבר, ואני רק מת שמישהו יחבק כבר את המזגן והחימום הזה שיש פה. מעניין מה אומרים האוהדים הוולשים, זה לאט מדי, זה מהר מדי. אחרי הבירות שהם שתו, הם כבר לא מרגישים כלום. לא חום, לא קור. לבלדוץ, חוץ של בני יהודה. ופה בעצם הבעיה, אם בלדוץ משחק עם הפנים לשער שלו, פה בעצם הבעיה של בני יהודה. בני יהודה חייבת לייצר התקפות יותר מסודרות כלפי החלק ההתקפי, גם בורלה וגם בלדוץ. זה נכון שפדרו גלבן יורד מדי פעם לאחור, והוא מנסה לייצר את ההתקפות, אבל אז הוא חסר בעצם בחלק הקדמי. עשית מאבד את הכדור, לייבה מורה על כדור חוץ של בני יהודה. למרות שבסיף בא בטענות. בוא נראה אם הוא צודק. הוא צודק. כדור נצרת עילית. נכון. לייבה טעה. לייבה, אני לא חושב שיכל לראות את זה, כי הם הסתירו. הייתי בזה להסתיר לו את הכדור. אורלה. מצויה. הוא מסתובב ומחפש שחקן פנוי. זה מעניין, במיטה של נגיעת יד, במיטה שם עבירה, לייבה לא שורק והוא לא צריך לשרוק. וזה בכוח. נצרת עילית סומכת על בני יהודה, כי בני יהודה מאבדת כאן כדורים על ימין ועל שמאל. כי בני יהודה עושה טעות, היא משחקת בכוח, היא רואה שהאגף סגור והיא עדיין מנסה לדחוף דרך האגף. אין בעיה להניע את הכדור חזרה לאחור ולהתחיל התקפה מחדש. מהלך שמתחיל גיל יצחק והוא כבר ממוקם בתוך הרחבה, גייב לבורלה, שימו לב לצורה מימין, זה הולך אליו, יכול להזדרז קצת יותר בהתקפה הזו, מנסה לעבור את ג'אנו, מופעל ולא יקבל שריקה. ג'אנו מצליח לחלץ נקי. עשרים ושש דקות. הוא עדיין תרים כאן אחר שעה הראשון בבלומפילד. גם התיירים שיש פה תרים אחרי שעה. גם הם תרים, בהחלט. סעדל, סובב את זה, חטאת לא מגיע. זה עדיין לא נגמר. דרי, פעם חטאת בשמאל. בורלה מקבל ביקור מאחור והוא לא לבד. הנה ראובן גל, ההזדמנות עכשיו. איזה גול! אבו דימה 1-0 לנצרת עילית בדקה 27. שער פנטסטי שלו. נצרת עילית אחת, בני יהודה אפס, מגיע להם. כל השער הזה התחיל מטעות, או אתה יודע מה, מה שמייצג בעצם את כל המשחק הזה, חוסר האגרסיביות שהפעילה את בני יהודה בדקות הראשונות, כלומר, הייתה אגרסיביות של בני יהודה, שים לב, פה איבוד כדור של בורלה, שהוא לא לוקח ראשון בראש, מפה בעצם התחיל השער. כדור הולך לבודי שמצליח להתן, הוא זרק את רלי, הוא זרק את רלי לגמרי עם הסיבוב הזה, ומשחרר פצצה. לבין חיבורי הקורות. שער הביא העונה לנאור אבודי, שער פנטסטי שנותן כאן תקווה לנצרת עילית. ובוא נגיד, באמת, 1-0 מוצדק לנצרת עילית. זה מה שאמרתי, מגיע להם. עכשיו בעצם... קובעת ההוכחה עכשיו על בני יהודה. נכון, בני יהודה חייבים להראות שזה לא משהו שממשיך משבוע שעבר היכולת הזאת שהייתה מול הרצליה וממשיכה היום, למרות שהיום מבחינה התקפית בני יהודה מגיעה להרבה יותר מצבים ממה שהגיעה נגד הרצליה. חבד לעזוז. בלדות עושה את התנועה פנימה, למה לא מוסרים לבלדות? טלקר האמת שישרוק עכשיו לסוף. וגם בביתן תל אביב ועמלה כפר סבא. יש לו עוד כך הרבה זמן. כן. אנחנו נתעדכן עוד מעט מה קורה ברמלה. עדיין 2-0 להפועל כפר סבא על ביתר תל אביב רמלה. עוד הזדמנות עכשיו, סעדל מגיע מאחור, יכול לבעוט לשער, סעדל משתחרר, עובר! גם הכדור עובר. יש רכות בלתי נסבלת בחלק ההגנתי של בני יהודה. אותה רכות שהובילה לגול של נצרת עילית, המשיכה גם עכשיו בהתקפה הזו. לא יכול להיות שסעדל יגיע מעמדת המגן הימני וכל כך...
חופשי בני יהודתנו להסתובב שם. תיאורטית, על פי התוצאה הזו, ההפרש עכשיו עומד על שתי נקודות בלבד בין נצרת עילית לביתר תל אביב ורמלה שנמצאת במקום ה-13. בני יהודה רוצה כאן את השוויון וכמה שיותר מהר עוד לפני סיום המחצית הראשונה. אולי זה יגיע באדיבותו של פטר גלוון שמסתובב שם. מחפש שחקן פנוי, יש רק את גיל יצחק בתוך הרחבה, ויש את אוזלי שתומך בהתקפה הזו מחוץ לרחבה. הוא מוסר את זה לבלדות, בלדות בשמאל, נותן בחזרה לרלי. רלי יכול להרוויח עוד כמה מטרים, בואי, זה כדור מסוכן! רלי עם בעיטה נוספת במשחק הזה, ורון שושל, רון שושל ניצב בעזרת המשקוף שלו, בלדות מגיע גם אל הכדור הזה, כדור טוב עכשיו של בורלה, ההזדמנות של גלוון, מרים את הראש ולא מצליח להשתחרר מההגנה התורדנית הזו של נצרת עילית. שוב, הכדור לבלדות. יש לו את הגייב. מה יעשה הגייב בהתקפה הזו? מסוגל קרב. כן, אבל שוב בני יהודה מנסה ומחפשת כל הזמן בכוח דרך המרכז. תראה, התקפה יפה מאוד שמתחילה מבלדות לרלי. צ'י שמשחרר פצצה. 10 סנטים. זה אחד השערים היפים העונה. גם חיבורי הקורות. כן, קצרה של בני יהודה. הגייב שטוח לידיים של רון שושן. נסיימת רק מה שאמרתי. בני יהודה ממשיכה לנסות לדחוף את הכדורים דרך מרכז השדה בכל מיני דאבלים וצ'יפים. אז זה נכון כשיש מספיק מרווח לעשות את זה. לא כשנצרת עילית עומדת כמעט עם 6 שחקנים על קו 16 המטרים. המגינים חייבים להיות הרבה יותר דומיננטיים היום. הוא רק השרים על הכנף, וממש לשחק כמעט עם רגל על הקו. זה יגרום לנצרת עילית לרווח הרבה יותר, אין מה לעשות. עכשיו, כל כך הרבה עודים של בני יהודה על הרגליים. הם לא מפסיקים לבוא בטענות. יש עבירה, של כדור חופשי של בני יהודה, עבירה הזו על גל צויה. הם לא אוהבים את מה שהם רואים, ואני יכול להבין אותם. יש כמה אופציות מעניינות על הספסל ליוסי אבוקסיס. אגב, תמיד תסבר על אוהד קדוסי? שבוע שעבר הוא לא הצליח להיכנס טוב למשחק, הוא לא הצליח להגיע ממש למצבים ולייצר מצבי הפתעה גם בחלק הקדמי. הוא חזר מפציעה ארוכה מאוד. ואתה יודע, לפעמים לא חייב להכניס בכוח, למרות שבני יהודה מאוד רוצים שיצבור דקות משחק העונה, כדי שיהיה מוכן לעונה הבאה. יכול להיות שיוסי אבוקסיס ראה מגרש פתוח ושמע את מה שאמר אוהד קדוסי? שדמיו בנה את הקבוצה וזה יצבן אותו? אתה יודע מה? על זה לא חשבתי. כדור חופשי לנצרת עילית. בואו נראה על מה לא חשבנו ומה מבשל את נצרת עילית במהלך הזה. העבירה הזו של בלדות. בסדר, זה רק את הרעיון תן לחשוב עליו. אוקיי. ומוטי מלכה יהיה זה שלא, מוטי מלכה ישיב לי, ישיב לי, ישיב או ישיר. ישיר, ישיר. יניב דרי את הכדור החופשי הזה. ואוהד קדוסי. רק דיברנו. רק דיברנו. אז זה לא בגלל זה. פס על הרגליים, אז זה לא זה. זה לא זה. כמו שהיא אמרה ב... איפה זה היה? צ'רלי וחצי? צ'רלי וחצי. אז זה לא זה. זה לא זה. אוהד קדוסי כבר קם להתחמם. היה כאן משפט מפתח מאוד בני יהודה. מאוד פשוט. ערב... הם אמרו ליוסי אבוקסיס. זה לא בושה. זה לא בושה להחליף שחקן בשלב כזה. נכון. אני מתפלא, עודים של בני יהודה מבינים כדורגל. גם גל צויה מבין כדורגל. שימו לב לרחוק להגייב שמעוטט עם היד, יש לו את גיל יצחק, היה צריך למסור לו בנגיעה אחת. הגייב משם נושא טוב מאוד את גלוון. גלוון מנסה לבעוט ונבלם, ויש כדור חופשי בדיוק מהבלטה של פדרו גלוון. יפה אבל ההמשכיות שהשופט נתן למשחק. החלטה, שמע, זו הבנת משחק למופת נכון. של השופט ליבה. הוא מאפשר למרות העבירה פה את הכניסה חזקה מאוד, הוא מזהה שהכדור מגיע לגלוון, נותן לו לשחרר את הביתה, נותן לו את היתרון, כמובן. האם פדרו גלוון עוד מעט ירשום את שערו 19 העונה בליגה הלאומית? הוא אוהב את העמדה הזאת מאוד. 20 מטרים מהשער של רון שושן. במקרה הזה לא חשוב כמה שחקנים תציב בחומה. גם לא חשוב כמעט המרחק. בדיוק. הכל תלוי בפדרו גלוון. אם הכדור יתלבש לו כמו שהוא יודע, אנחנו מתקרבים לשוויון. בני יהודה יכולה לרוץ להתחבק. הדקה ה-34.
עוזרה לי לידו. הנה פדרו גלבן יחפש את המסגרת של רון שושן. גלבן עם הכדור! מטר למטה, וזה אחת אחת, אבל הכל בתיאוריה כמובן. דיברנו ודיברנו ודיברנו. ופדרו אמנם היה קרוב. אבל עדיין לא מספיק. אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין במשחק הזה, את המילה שחקן ואת שמו ל-4949 ב-SMS. איברהים בסיט כבר חטף פעם אחת במשחק הזה. שמע, איברהים בסיט לא הגיע להרבה הזדמנות, אבל דבר אחד מאוד חשוב הוא עושה. קודם כל יש לו כוח בלתי רגיל. חזק. והוא לא מפסיק לעשות תנועה שמוציאה מאיזון את הבלמים של בני יהודה. לא רק זה, הוא גם יורד אחורה לעזור גם במשחק ההגנתי. זה לא פחות חשוב מבחינתם, ונכון, אמרת, הוא מטריד ללא הפסקה את הבלמים ומוציא אותם משיווי משקל. אברל גלבן. הרעזור של ראובן גל. ומוס אומר גלבן לחברים שלו, או יאללה, כמו שהוא כבר למד מזמן. בלדות. זהו עזוז, שהוא בלדות. בורלה במרכז, אבל הכדור הזה עובר אל טל בוגליל. בשמאלו עוזרה לי. אלי מחכה, חדד. ופה בני יהודה חייבת ללכת, אל תציק עזוז, לא לחזור חזרה שוב פעם לכיוון של רלי, בדיוק. איציק עזוז מקודם היה לבד על הקו. יד לאן עולה גיל יצחק בשביל לקבל כדור כל כך צפוף במרכז הרחבה של נצרת עילית. לא, זה בסדר שהוא עושה את זה, זה בסדר שהוא עושה את זה. אתה ראית מכבי תל אביב בשער נגד מכבי חיפה, ערן זהבי גם עזב את עמדת החלוץ ובא לאחור לקבל, ומי שנכנס במקומו זה יגבור. אבל בני יהודה לא יכולה להביא, איבדה פשוט הכדור. ולא ניצלה את היציאה הזאת. האם נצרת עילית תנצל עכשיו את ההזדמנות שלה? עשית. שומר יפה על הכדור. דרי. דרי משחק כל כך פשוט. כדור מסוכן שמיועד לאבודי שכבש כאן בדקה 27 שער נהדר. שוב בסיט. ציון יפה של דרי. דרי יכול לבעוט למסגרת! מעניין. מעניין, יניב דרי. מה, קיבלנו פה כבר ארבע בעיטות יפות לשער, אומנם רק אחת למסגרת, אבל בקצב הזה, אם הבעיטות האלה יימשכו, אנחנו נראה פה עוד לפחות שער או שניים יפים. דבר אחד מעניין, מיד אחרי הבעיטה הזו שריקות בוז של אוהדי בני יהודה, אבל בחלקם גם מוחאים כף לבחור הזה, יניב דרי, על הבעיטה המעניינת. שוב דרי. חיכה שם שנייה אחת, יותר מדי מלכה. אחור מצטרף סרדה לכדור לגלבן. אולי בני יהודה, היא גם לא מצליחה להפתיע בהתקפה. זה העניין, כי תראה נצרת עילית מסתגרת ועומדת עם שלושה שחקנים, אני יודע מה, לא מסתגרת, עומדת נכון עם שלושה שחקנים מאחור שמחפים גם על צרויה וגם על גיל יצחק, ופשוט סוגרים את בני יהודה מכל ניסיון שהיא מנסה לעשות במתפרצת. בובלי. אז הוא זרק לחלוטין. זה דיוק במסירות. אני אומר, מנסה להפעיל את המגנים, עד שכבר מנסה להפעיל אותם, כדורים לא מדויקים. הנה גיל יצחק, כדור טוב של גיל יצחק, חגייב. חזק מדי. רק ניתף את הכדור, והכדור הזה פשוט תפס כיוון. עד לחמוסייה שם מאחור. עד לבייגול. נצרת עילית. עם שישה שחקנים בהתקפה הזו. דרי. דרי כבר הראה לנו שיודע לבעוט. עדיין דרי. הכניס טוב לסרדל. סרדל מקבע. זה צריך להיות השני! בסיט מחטיא את המסגרת! איזו התקפה של נצרת עילית. איזו החמצה של נצרת עילית. דקה טובה מבחינת נצרת עילית לעשות את ה-2-0, עושה את ההתקפה נכון מאוד, מניעה את הכדור מדרי לסרדל שמגביע מצוין לרחוק. איברהים בסיט מגיע נכון בתנופה נכונה, רק מכניס את הראש יותר עם הצד הימני, פחות עם הצד השמאלי, כי מצב כזה, נצרת עילית הייתה כבר צריכה להיות ב-2-0, ואני מבין את התסכול שלו על בני יהודה. קשה, קשה להם, הם לחוצים האוהדים של בני יהודה ממה שהם רואים כאן היום, והם רואים כאן קבוצה אחת טובה יותר, זו שמגיעה מהמקום 14. ובעיקר הם רואים את בני יהודה בשבוע השני ברציפות,
לא נראה טוב. התחילו את מסיבות הסיום כאן בעוד אצל יוסי אבוקסיס בחדר על בשם? תראה, לפי מה שיוסי אבוקסיס משדר לאורך כל השבועות וגם ברעיונות ששמעתי אותו, להפך, הוא אומר ששום דבר עוד לא גמור, והוא מבחינתו רק שזה יהיה גמור סופית, אז הוא יוכל לנשום לרווחה. והוא צודק, יכול להיות שהשחקנים יש להם דעות משל עצמם, אבל הם חייבים להבין שרק בעבודה קשה הם יבטיחו את העלייה שלהם. פה איבוד נקודה, פה איבוד שתי נקודות. הם יכולים למצוא את עצמם במחזורים האחרונים בפלי אוף עם 3 נקודות הפרש, 4 נקודות הפרש, שזה מסוכן כבר. המעידות הללו תגענה ברצף, מה שלא קרה עונה יותר מדי פעמים, ולמזלה של בני יהודה גם הרודפות אחרי המועדות באופן די תדיר, אז זו השמחה הגדולה של בני יהודה. כן, זה המזל הגדול של בני יהודה בעצם. קפלן, ספר לנו מה קורה בגזרה שלך. טוב, אז דיברתם על יניב דרי שמקבל מחיאות כפיים מאוהדי בני יהודה. הוא לא השחקן היחיד של נצרת עילית שמקבל כאן הערכה מהקהל המקומי. יהודה ז'אנו משחק על האגף השמאלי שקרוב לאוהדים של בני יהודה, וכל פעם שהוא מתקרב לקו הם ממש מנהלים איתו מסע ומתן כדי שיגיע לקבוצה. אומרים לו, תגיע לבני יהודה, כדאי לך, תקבל יותר כסף, תשחק בליגת העל בעונה הבאה. צריך להגיד, זה קצת מסיח את דעתו, כל פעם מסית לשם הבת. יכול להיות שהם פתחו לו איזה משהו בראש שאולי יהיה לזה המשכיות בהמשך. איך תדע מה זמם כאן, אולי משליחים של דמיו. אני כבר אמרתי שהאוהדים של בני יהודה מבינים כדורגל, נכון? הם מעריכים יכולת ורצון ומחויבות של שחקנים, ועל זה הטענות של אוהדי בני יהודה גם בשבוע שעבר וגם השבוע, והטענות מוצדקות. אתה רואה את נצרת עילית רוצה הרבה יותר, כי נצרת עילית נלחמת על החיים שלה. בני יהודה נלחמת כביכול על הלחם, כלומר על הקצפת. היא נלחמת, נצרת עילית על הלחם והחמאה. בני יהודה נלחמת על המוצרלה ששמים על הלחם הלבן עם החמאה. תקשיב, אני לא מבין איך אתה מצליח תמיד להגיע איתי במאכלים כאלה. יש לי תמונות של מוצרלה. יש לך תמונות של אוכל בראש כל הזמן. כל הזמן, ללא הפסקה. מה הפלא? לועסים ללא הפסקה. שוב סרדה. שתי הגבעות מצוינות שלו עד כה במשחק הזה. אל מליח. עוד הזדמנות אחת. פסיק יכול לבוא את המסגרת. משהו כבר עשה במשחק הזה. מלכה, בכל הזדמנות הם מחפשים את השער. וזה מה שמייצג, מלכה עומד לבד בין 4 שחקני מכבי בני יהודה ומאפשרים לו עדיין להיות הראשון להגיע לכדור. שים לב, פה הם רואים מסית מועד כדור, הכדור מקפץ בין 4 שחקנים, תראה, אביב חדד לא יכול לפספס כזה כדור, בלם לא יכול לפספס כזה כדור ולוותר עליו בכזו קלות. שים את הגוף חזק בינך לבין השחקן ואל תאפשר לו להגיע. גיל יצחק עם כדור החוץ, משאיר את כדור החוץ הזה לעזוז. חלבן, בורלה. והנה, שוב, הלחץ עושה את שלו. בסיק על הקף, בורלה צריך להיזהר, הוא יכול לקבל כאן צהוב. כדור טוב של בסיק, אין שם שריקה לעבירה, זה היה נראה כמו תפיסה בתוך הרחבה של בני יהודה. לא, אני חושב שהם הסתבכו עם הרגליים אחד של השני, לא משהו מכוון. עוד, יש שם דריכה של חודדה על צויה, לא משהו מכוון, אבל זה כואב. אוי כמה שזה כואב. אכן כן. 3 דקות עד לסיום המחצית הראשונה. בני יהודה במשחק, אבל נצרת עילית הרבה יותר טובה היום. מה אתה אומר? הסתבכות. הסתבכות, כן. הסתבכות קלה בין הרגליים, לא היה. אתה רואה גם את התגובה של השחקנים. תגובה טבעית, אף אחד גם לא התלונן. חיכה לא טובה, דריכה לא טובה גם. קצת עילית, שחקנים מנצלים את ההפוגה הזו במשחק ללגום מעט מים. טוב, מה קורה שם בין גיל יצחק ולירן חודדה? במקום להחזיר כדור לשוער ולעשות את הדברים פשוט, אני רואה שאת אהבת המשחק מכניסה כאן שחקני בני יהודה ללחץ. אני מתכוון כמובן לגיל יצחק. דבר גלוון ומסדות העניינים. בסיק, שום בעיה להביא את הכדור הזה למלכה, אבל חוץ של בני יהודה. לא מדויק. בורלה.
סוף סוף נראה משהו בבני יהודה בהתקפה הזאת. דייב. נראה לי, נראה לי יש שטח. צוריה, חזר אל הכנף השמאלית. עזוז. חכה, לראות מי פנוי. הכדור הזה יש של רון שושן, מיקום טוב של רון שושן. שמע, לא שוער גבוה, כן, לא שוער גבוה, אבל נחפה על זה במיקום מצוין. אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין, אתם ואתם כמובן. אס-אמס ל-49, 49, יש לנו פרסים. מסעדת הצון, סטייק אמיתי אוכלים רק בהצון. הצון, הבית של הבשרים. פקטורי 54, המשווקת את טומי הילפיגר, המלבישה הייצוגית של נבחרת ישראל בכדורגל. משקה אנרגיה בלו, בלו יור מיינד. זה כדור חופשי של הפועל נצרת עילית. הפתיע אותנו היום לטובה כאן ביכולת שלה. גם הפתיע את בני יהודה ביכולת שלה. שלא זה ספק. כאן צריך לתת את הקרדיט לאופן טלקה. זה לא רק, זה קבוצה שמתמודדת על הירידה והיא משחקת כקבוצה שתי דקות של תוספת זמן לירד משחקת בפלייאוף העליון, שזה הקרדיט לאופן טלקה. נכון. אני ראיתי את נצרת עילית העונה בגביע המדינה מול רמת השרון בסיבוב זין, הייתה לא רעה, אבל אתה יודע, בסופו של דבר זה ההבדל בין לא רעה לבין קבוצה טובה שלוחצת ומשמשת פקטור במשחק במיוחד במשחק קבוצות באמת קשה, וגם בארבעת המחזורים האחרונים של שני ניצחונות ושני תוצאות תיקו נותן לה המון ביטחון. תיקו במחזור האחרון מול ביתר תל אביב רמלה, ניצחון חוץ על הכוח עמידה רמת גן במחזור ה-28, תיקו מאופס במחזור ה-27 מול הפועל ירושלים בבית, והניצחון על אחי נצרת במחזור ה-26 שסגר למעשה רצף של שלושה הפסדים. נכון, שבעצם החזיר ונתן להם אוויר שכל כך היה חסר להם, ולקבוצה לא קלה כמו אחי נצרת. עוד דקה אחת נותרה בתוספת הזמן של השופט לייבה. כדור חופשי שיעלה ברגל שמאל, כובש השער נאור אבודי, כבש כאן שער יפהפה בדקה 27. הנה אבודי עם ההגבהה הזו, כדור קל מדי, זאת היא הוצאת חוץ, שחקה לא טובה של טל בובלין, שקודם כל רצה להרחיק את הסכנה. כן, אבל תרחיק את הסכנה, תרחיק אותה למעלה לכיוון החלוצים, זה פאניקה פשוט. זה מאפיין את בני יהודה היום. היום כן. במיוחד ההגנה שלה. כי כרגע החלק הקדמי לא מצליח לשמור על הכדור מספיק למעלה ולייצר התקפות מאוזנות מבחינת בני יהודה. הלחץ של נצרת עילית נותן את אותותיו לאורך כל דקות המשחק. נצרת עילית עם עוד הגבהה אחת למרכז, בסיט עולה, מקדים אותו יפה מאוד אביב חדד. וזאת יהיה קרן לנצרת עילית, לא מצליחים להרחיק כדורים לבני יהודה. קשה גם לעוז רלי מול הלחץ הזה שמפעילים. פועל ירושלים מנצחת את קריית גת 1-0. עובדות חשובות מאוד להפועל ירושלים. חשובות מאוד להפועל ירושלים. הנה ההגבהה. אז זה מורחק, לא יהיה בסוגר את המחצית הראשונה. הפועל נצרת עילית עם יתרון 1-0, שער של נאור אבודי בדקה 27, שער שסוחט כאן את שריקות הבוס מאוהדי בני יהודה. הוא בצדק, הוא בצדק. בני יהודה שהיינו בטוחים שתגיע הרבה יותר טוב אחרי המשחק הלא טוב שלהם מול הרצליה, ותשלוט הרבה יותר מהמשחק, במשחק אתה משחק קבוצה שמתמודדת על החיים שלה מתחת לקו האדום. אבל קיבלנו קבוצה מאומנת מאוד, רוצה מאוד, רוצה הרבה יותר את הנקודות האלה מבני יהודה. בני יהודה חייבת להתאוכל, אני מניח שיוסי אבוקסיס לא מרוצה ממה שהוא ראה, הוא גם ראה את זה בשפת הגוף שלו. בני יהודה חייבת לשנות את קצב המשחק שלה ולהתחיל לרוץ קצת יותר מהר, לעשות את הדברים קצת יותר מהר בחלק ההתקפי. ונצרת עילית מבחינתה לא צריכה לשנות בעצם שום דבר, היא עושה את הכל מבחינת תוכנית המשחק שלה, פשוט טוב. כן, מעניין את בני יהודה, תתייחס לעובדה הזו במחצית השנייה. ליוסי אבוקסיס יש מה לחשוב במהלך רבע שעה הקרובה. הווילס? כן, כן.
כך מסתיימת המחצית הראשונה, ולפני שאנחנו ניפרד לענייני מחצית, בוא נשמע את כובש השער נאור אבודי. נאור, גול גדול שלך, אבל חגגת ברגוע, כאילו זה טבעי שאתה מבקיע נגד בני יהודה בבלומפילד. גול גדול, אבל יש לנו עוד מחצית אחת, בני יהודה קבוצה חזקה, צריכים לבוא, יש לנו עוד מחצית אחת ולסיים את העניין. בכל זאת, שאלה אחת, אתה נשאר, אתה כאן, אתם בכלל משחקים כאילו, אתם משחקים על החיים שלכם, ובני יהודה קצת על הקצפת, זה ההבדל משתי הקבוצות בינתיים? תשמע, באנו למשחק שאנחנו חייבים לצח. בני יהודה קבוצה שכבר עלתה ליגה. נשאר לנו עוד מחצית אחת, ובעזרת השם ננצח. ביתר תל אביב רמלה הפסידו, רק מעדכן אותך, החיוך שלך גדל עכשיו? לא מעניין, יש לנו עוד מחצית אחת וזה מסיים. תודה רבה. צודק, זה לא צריך לענות אותם, בהחלט כך. אנחנו יוצאים לכמה הודעות עוד מעט סיכום ערב הכדורסל של ישראל, ואז פרשת צו עם הרב גלויברמן, ואתם חוזרים אלינו לענייני רז זהבי בעוד משהו כמו פחות מ-10 דקות.